הפיינלס פור, נגיד, אז האוהדים כל הלילה לא ישנו מרוב התרגשות. אז את אומרת שזה יש לך הרבה פעמים, כשאת נופל לך איזה סימון, את מתרגשת, ולא צריך, כן יודעת, יש לך את זה, ואת מייצרת את זה במצורת קריאה וכאלה. שמה שאת בעצם אומרת, אבל, אם אני מבין נכון, שאת לא שלמה עם המבנה אישיות שלך ביחס לאחרים, אז תסבירי את זה. אמרת, כאילו צריך לראות בדיוק מה... שאני מבחינתי חושבת שאני לא בטוחה במה שאני חושבת, בגלל איך שאנשים אחרים חושבים. איך שאני חושבת שאנשים אחרים חושבים. תסביר את זה עוד פעם. אני חושבת דברים מסוימים, ו... רואה את העולם בצורה מסוימת. אוקיי. ואני מרגישה שזה שונה מאיך שאנשים אחרים מורים את העולם, וזה יוצר לי בלבול וחוסר מיקוד. לא, עכשיו השאלה למה? שזאת שאלה פה? אז אנחנו בודקים. למה? כי... נניח שאת רעבה, וכולם סביבך לא רעבים, את אוכלי ויש אוכל, את אוכלי. אני אוכל. ואם כולם רעבים ואוכלים, ואת לא רעבה, את אוכלי? גם תוכלי? בכל מקרה? אז לא הבנתי. אם את רעבה, והם לא אוכלים, את תאכלי. אבל אתה יודע מה ההבדל? נו, כי פה את חייבת. וכולם לא אוכלים, אני ארגיש לא טוב עם זה שאני אוכלת. אבל אני אוכל. אוקיי, ואם את לא רעבה ואת צבעה ואת עומדת להתפוצץ... וכולם אוכלים, אני אוכל. ועדיין תרגישי רעבה. ועדיין אני ארגיש. אוקיי, זאת אומרת שבעצם אצלך אולי יש קונפליקט בין ה... אני לבין הסביבה? שזה בדיוק מה שאמרתי קודם. מה? שזה בדיוק מה שאמרתי קודם, שאני מגיעה לקונפליקט במחשבה. אוקיי. אחר כך גם תתבונני עוד פעם, תשמעי את כל זה מההתחלה, ואז תראי את כל הזוויות, את כל, כאילו בחוץ תהיה לך תמונה על עצמך. כן, שזה מעניין אותי מאוד. בשביל זה אמרתי לך גם כן. כוח סמוי, שהייתי רוצה להיות... מול עצמך. מול עצמך. אוקיי. כי כרגע את כאילו מדברת ספונטנית יחסית, ואחר כך תקשיבי ותראי את זה. אוקיי. אז מה, אז את אומרת שכרגע את חובה, שמה שיכול לשפר את איכות חייך, זה אם תצליחי איכשהו להתמודד עם הקונפליקט שיש לך, של התפיסה שלך את עצמך, ביחס לתפיסה של אחרים אותך. איך שאני רואה? כן, איך את, אוקיי. כי אם תשאל אנשים אחרים שמכירים אותי, הם לא יגידו את מה שאני אומר. כן, אבל זה כי הם לא מכירים אותך. אבל אם רק היו יודעים שאת לא מתרגשת מזה, ושאת מתרגשת מדברים אחרים, היו מתייחסים אליך כאוטסיידר. הם יודעים. והם רואים את זה כדבר מאוד חיובי. זה לא שאומרים לי, אומרים לי שזה מוזר, אבל אומרים לי שמאוד רוצים גם להתרגש מהדברים שלנו. זאת אומרת, שאת אולי לא רואה את זה ככל האנשים שאת מכירה מקבלים את זה? יש לי חברה מאוד מצומצמת. אז שהם כן מקבלים את זה? אוקיי. אוקיי, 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 אוקיי. זה אומר שאולי את רואה טעם לפגם בזה. שאני רואה מה? טעם לפגם. זאת אומרת, למרות שהם כן... משדרים לך שזה לגיטימי מי שאת, אבל את לא חושבת שזה לגיטימי מי שאת. אני כאן, ובגלל אמרתי שזה נכון שאני משליחה את זה על החברה, אבל זה בא ממני. שאתה שואל למה. כן. ואני נתקעת פה. זאת אומרת, שאולי בתת מודע שלך, את מול עצמך לא שלמה עם עצמך, וזה מתעורר אצלך כשאת חווה את הקונטרסט מול אחרים. גם אם אומרים לך שזה... שהם עובדים עליי. אבל את רוצה לדעת האמת, גם זה לא נכון. זה לא הסיבה. זה עדיין ממני. תקשיבי משהו, תקשיבי. אוקיי. תקשיבי שנייה. אני אלך איתך לדברים המחויבים. אם את היית שלמה עם עצמך, גם אם היית בטוחה שעובדים עלייך, גם היו עורקים עלייך, לא אכפת לך, אוקיי? אז בואי נתמקד בעיקר. העיקר זה שאת בתוכך, איכשהו לא שלמה אוקיי. עם התפיסת מציאות שלך, וזה מתעורר, באופן כללי, גם היית במדבר, היית לבד, היית עדיין מרגישה, אבל פשוט זה, זה מודחק, וזה מתעורר כשאחרים... כשאת רואה קונטרסט מול אחרים,
או כשאחרים מעירים לך ואת חושב או מבטאים את דעתם עלייך. אני חושב אפילו רק במחשבה שלי. כן, כן, ואת חושבת מה הם חושבים עלייך, אבל זה בעצם קולות בתוכך שאת רואה אותם דרך בחוץ. נכון. אז יפה, תסביר לי את זה. מבחינתי אני רואה שאני לא שלמה עם עצמי, קודם כל, עם מה שאני מרגישה, ואני רואה את זה דרך אנשים דרך הקולות שיש לי בראש, דרך המחשבות שלי, וזה לא משנה אם יגידו לי שאני צודקת או... אם אלוהים בכבודו ובעצמו אומר לך, תקשיבי, את מושלמת, זה לא היה עוזר לך, אם את לא חושבת שאת מושלמת. אם אלוהים בכבודו ובעצמו אומר לך, תקשיבי, את סתנית, ולא אכפת לך אם את חושבת שאת מושלמת. מודעת לך? הפעמים אם אלוהים אמר לך שאת מושלמת, ואת לא חושבת שאת מושלמת? לא יודעת. אבל גם הפוך, אם אלוהים אמר לך את הדבר הכי גרוע בעולם, הכי סתנית, הכי... לא יודע מה, תוסיפי. זה די לא... אם היית שלמה עם עצמך, אז הוא אמר. נכון, אני מסכימה עם זה. יפה. אז מה המיקוד? זה למה את לא שלמה. נכון. עם עצמך. לא בסדר, אז צריך להעביר פוקוס מה... הם אמרו לי, הם לא אמרו לי, הם מקבלים אותי, הם לא מקבלים אותי. כשאמרת, אני מתמקד בעיקר, אז כן. כן, בסדר, לא, לא. לא כשאמרתי, זה ככה זה צריך להיות, כי אם אתה רוצה להגיע לפתרון, אוקיי. אתה אומר, אני... בסדר, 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 אוקיי, בוא נתחיל מההתחלה. לא, אבל כשאמרת, זה כאילו השאלה עם התוקף של זה, זה כי את חושבת שזה נכון, או כי אני אמרתי. כי אני... בסדר, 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 זה ימדד, איך תדעי, אם זה בגלל שאני אמרתי, בגלל שאת חושבת, איך תדעי, איך את תדעי. מאוד פשוט, אם אחרי שנסיים לדבר, יקפוץ לך בראש רגע מה הם חושבים עליי, אז את לא באמת הבנת. אם לא יקפוץ לך יותר מה הם חושבים עליי, למה אני חושבת על עצמי, אז הבנת. זה המדע. אני מתמקד בכאן, עדיין חושבת מה אתה חושב עליי. לא, לא, בסדר, בסדר. השאלה עד כמה את מוטרדת מה שאת חושבת על עצמך, ועד כמה את מוטרדת מה חושבים עלייך. בסוף, זה כן משנה מה חושבים עלייך, בסדר? לפי מה חושבים עלייך. שאלה בפרופורציות, במינונים, בחוץ, בפנים, בחוץ אכפת לי מה חושבים עליי, בפנים אכפת לי מה חושבים עליי, גם לא אכפת לי מה אני חושב על עצמי. אוקיי, זה לא הבנתי. תראי, בסוף, ביום יום, זה כן משנה מה חושבים עלייך, אולי זה גם משהו שלעשות לך סדר בראש. ביום יום, חלק מהצורת התנהגות בחיים, זה לפי מה חושבים עלייך. לבוש, אחרי, לא יודע, אבל, זה רק ברמה החיצונית. עוד פעם, גם זה לא מדויק, אבל מניח, ברמה החיצונית זה משנה מה חושבים עלייך, אבל השאלה מול עצמך, כשאת מול עצמך, אכפת לך מה חושבים עלייך? כן, מאוד. אה? בסדר, אז זה חיסרון. משהו פה לא אמיתי. נכון. בסדר, אז מה שאני אומר לך שלא אמיתי, זה שזה לא מה חושבים עלייך, זה מה חושבים, מה את חושבת על עצמך. אוקיי. נכון. כי אם את באמת היית חושבת על עצמך דברים טובים, אז לא אכפת לך מה חושבים עלייך. נכון, שזה אני רוצה להגיע אליו. או אם לא היה אכפת לך שאת חושבת על עצמך דברים רעים, גם אז לא אכפת לך חושבים עלייך. זה לא אותו דבר. אם לא אכפת לי, אז לא אכפת לי. לא, יש, אני חושבת על עצמי דברים טובים, זה לאחז. יש, לא אכפת לי שאני חושבת על עצמי דברים רעים, זה לא לאחז. אז אני רוצה להגיע למצב... יש, אני אוהבת את עצמי, ולכן לא אכפת לי מה חושבים עליי, ויש לה, אני לא אוהבת את עצמי, לא אכפת לי שניסו...